הם גזלו מאיתנו את האסבסט והאישון באוטובוסים. עכשיו הם רוצים את הפלסטיק שלנו. כל דקה נזרקת לים כמות של מסעית זבל שלמה של פלסטיק. בן אדם אוכל כמות של כרטיס אשראי בשבוע. אנחנו טובעים באשפה ואפשר לעשות את זה אחרת. זה לא גזירת גורל. אבל לא כולם משתכנעים מהעובדות. יש לי תחושה שיש פה איזה דת עולמית גדולה שנקרא דת הסביבה. וכמו כל דת, לימדו אותי פה שאסור לעשות כפייה דתית. כבר למעלה מ-50 שנה, שארגוני הסביבה מנסים לשכנע אותנו שפלסטיק מזיק ושיש לצמצם בצריכתו. אבל פלסטיק עשוי מנפט, ולתעשיית הנפט יש השפעה מזיקה על הסביבה, ובעיקר על המוח שלנו. כל שנה דוחפים לנו עוד פלסטיק מיותר, תוך הקפדה על אשליית המחזור, בשביל המצפון. מה קורה עם כל הפלסטיק אחרי שזורקים אותו למחזור? האמת שאני יודעת שכלום. צעצועים, בגדים, נראה לי, פליז, זה עשוי מפלסטיק. או יעשו מזה צנחות, פלסטיק, או יעשו מזה כוסות, פלסטיק, או... כל מיני סלסלות לירקות וכאלה. וכמה מהפלסטיק באמת מגיע למחזור? 15% במקרה הטוב. 20%? בערך 40%, אני פסימי כאילו. מה האחוז שממחזירים פה? לדעתי יותר קרוב ל3-4% אולי, משהו כזה. למעשה, רק 9% ממוצרי הפלסטיק בעולם מגיעים למחזור. השאלה היא, למה? היום פט ופלסטיק קשיח, אפשר לקנות אותם במעל 500 שקל לטון. אין סיבה שאני אשלם עליהם, או מישהו אחר יעשה את זה, ישלם עליהם 130, 140 שקל בשביל למיין אותם. לכן כלכלי, זה לא עובד. לא כלכלי, אבל חובה. בישראל חוקק חוק למחזור בקבוקים, ולאחריו חוק האריזות. חוקים אלו הטילו על תאגידי המזון את האחריות למחזר את האריזות בהן נמכרים מזון ומשקאות, כדי שלא יתאמנו באדמה לאחר שנת 2020. מי שעומדים מאחורי תאגיד המחזור עם חברות המשקאות, בראשן קוקה קולה, מבחינתם תאגיד המחזור היה אמור להיות כלי שבו מפחיתים את הזיהום שהם עצמם גורמים. באיגוד האירופי, תאגידי המחזור מטפלים ב-50% מהפלסטיק. פנינו למשרד להגנת הסביבה, שהודע כי בישראל לא עומדים ביעדי ההטמנה, ונגד המשרד הוגשה עתירה בנושא. כמו כן, המשרד הבהיר כי קיים קושי במחזור אריזות הפלסטיק, ולכן יעדי המחזור לא השתנו משנת 2012, והם עדיין עומדים על 22.5% בלבד, שהם חצי מהיעדים באיחוד האירופאי. ומה קורה בינתיים בישראל? כמה טוב שהפוקוס של הציבור מכוון למחזור בפחים הכתומים, במקום הירתמות למאבק לצמצום צריכה וייצור של מוצרים מפלסטיק. אנחנו מרגישים טוב עם עצמנו שזרקנו את זה לפח הכתום, ואז איתו הם עושים אריזות לשישיית קוקה קולה מפלסטיק במקום הקרטון שהיה שם קודם. אפילו מקלות לארטיקים ראיתי שעושים אותם, במקום מעץ עושים אותם מפלסטיק. מייצרים שימושים בכוח, שזה עוד פעם אחת שאי אפשר יהיה למחזר אותה יותר. ומה עושים עם האריזות שאי אפשר למחזר? כל זה פלסטיק. כל החומרי ניקוי, כל המוצרים, הכל מפלסטיק. אפילו זה, שזה מתכת, אבל זה פלסטיק. גם הגבינות, החומוסים, הנקניקים, הכל פלסטיק. עולם הפלסטיק. גביעים של קוטג' ומעדנים שבינתיים אין להם פתרון מחזורי. כל הנושא של מוצרים מולטי ליירס, כל החטיפים וכולי, עדיין, במקום ללכת להטמנה, עדיין ריקאברי עדיף על ההטמנה, ולכן... אמנם הם לא מייצרים עוד מוצר ועוד מוצר ועוד מוצר, אבל זה הולך להשבה, זה מחליף שימוש במשאבי טבע בנשר, וזה מצוין. אז מה זו בעצם השבה? לא כל הציבור יודע שזה בעצם שריפה של פסולת לייצור של אנרגיה. וגם תאגידי המחזור יכולים להשיב פסולת לאנרגיה. זה מאושר, זה תקין. אתם קוראים לזה השבת אנרגיה כדי לנסות לגרום לזה לראות חיובי יותר מהשריפות.
מעבירות את הזיהום שאנחנו רואים בעין והופכות אותם לזיהום אוויר שאנחנו לא רואים אותם כמו שצריך. אז אם לא להטמין, למחזר או לשרוף, אולי אפשר לגלגל את הפסולת לחול? לא את כל הפסולות אפשר למחזר בארץ, ולכן חלק מהפסולת מיוצאת למחזור בתשתיות בחו"ל, במפעלי מחזור בחו"ל. זה מותר, אפשר לעשות את זה. פלסטיק לדולמוש מידולרי הוונלרן, בונה היץ' מיוזולמדן, טורקיה יהיה הוצ'גולדנז. אין באמת פיקוח. כאילו מבחינתנו שלחנו את זה, ועל הבא בעלה ומה יהיה שם בהמשך. והטורקים... בעצם הזול שם, כוח האדם, זול שם חשמל, זול שם מים וכו' וכו' וכו'. זה סוג של הקטנת ראש, הסרת אחריות. חברות המשקאות צריכות לעשות את הדרך שלהם, לבנות את אבני הדרך, להראות איך הן מתכננות להפחית את הזיהום שהן מייצרות. זה גם במחזור וזה בעיקר בהחלפת חומרי הגלם שהם משתמשים בהם לחומרים שהם טובים יותר ושאפשר לטפל בהם בצורה טובה יותר, כי פלסטיק קשה למחזר. יש פה משהו שלדעתך אין בו פלסטיק בכלל? לא, הכל מפלסטיק. אם יש פה עלויות נלוות, מי שעושה הון מהכסף שלנו בזה שמוכרים לנו את הבקבוקים ומוכרים לנו את הפלסטיק והאריזות מלכתחילה, הם אלה שצריכים לשלם את זה ולספוג את זה. דוח חדש של גרינפיס ארצות הברית חושף את הקשר בין תאגידי המזון והמשקאות, שהם מזהמי הפלסטיק הגדולים בעולם, לבין תאגידי הדלקים המזהמים, כך שהאינטרס הוא להגביר את הייצור ולא למחזר. ומה נעשה עם כל הפלסטיק? נחיה ונראה.